בעלי חיים. כמו בשיר, דבר אליי בפרחים, אני מדבר בחיות. אני לא ציירתי אף פעם חיות, אני ציירתי דרך החיות. התחלתי לצייר מאוד מאוד מוקדם, מאוד. בגיל 12 כבר ממש ציירתי פורטרטים. ציירתי את סבתא, ציירתי את המלמד שלי בשביל הבר מצווה. כלומר, אני כבר כמעט עסקתי בציור במרחב. אני במשך כל השנים, אני הרצתי אותך, כלומר הרצתי אותך כי א' הייתה אח הגדול, אבל גם הרצתי אותך בגלל שהיית מוכשר בצורה מדהימה, אז זה היה, זה מה שידעתי מסביב, שהוא האומן הגדול. יש תמונה מדהימה של אח שלי שמוביל את האח שלו, שזה אותי. התמונה הזאת היא מייצגת, אני חושב, את היחסים. אני הייתי המעריץ, עומד בצד, יושב, מסתכל. אבל אני גם קיניתי בך שיש לך מקצוע שהוא באמת ממש, ממשי, קיים. אתה רופא. הייתה לי תמיכה מוחלטת מכל המשפחה. הסבתא הייתה דוגמנית שלי כל הזמן, ואבא עזר לי להיכנס לתחום האומנות וללמוד באקדמיה. באקדמיה אני ציירתי את כל הדברים שמציירים באקדמיות. דמויות אדם, עירום, נוף, דומם והכל. אבל תמיד כאשר רציתי להרגיש הכי בנוח, ציירתי בעלי חיים. אני נהנה מעולם בעלי החיים, כי זה נותן לי אולי איזה מין אופציה של מטמורפוזה. אם אני רוצה להרגיש את עצמי חזק כמו אריה, אז אני יכול לצייר את זה. אני לא זואולוג. אני אוהב את החיות, אני כאן מכיר אותן, אבל המטרה שלי איננה זואולוגית. אלא אני מצייר כל הזמן את עצמי דרכן. או שאני מרגיש את עצמי צבי, או שאני מרגיש את עצמי נמר, או שאני מרגיש את עצמי חולדה. ואז אני מצייר את זה. כי אני אף פעם לא מצייר משהו. אגב, אני גם לא עושה סקיצות, וגם לא מצלם. כי אם אני הייתי מצלם או עושה סקיצה, הציור או הסקיצה או הצילום היה מחייב אותי. היה בעצם מכניס אותי לתלם. ואני לא רוצה להיות בתלם. כשעליתי ארצה נאלצתי לשרוף יומיים או שלושה ימים ציורים. כי לא יכולתי להוציא אותם מרומניה. זה היה מומנט מאוד מאוד טראומטי בחיי. הגעתי ארצה ושאלו אותי מה המקצוע שלך. אמרתי צייר, מה זאת אומרת? אוקיי, אתה מצייר, בסדר, אבל מה המקצוע? אמרתי, אבל מצייר, אני צייר. אני נאשמתי בתור צייר אירופאי מדי, בתור מקצוען מדי. אני לא הייתי מגויס.
גם העברית שלי כמה שאני משתדל לא 100%. ולכן אני מרגיש איזושהי זרות. את התרבות אתה לא יכול בעצם לקבל בגיל מבוגר. זה אתה נשאר. אף על פי שאני מאוד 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 ציוני, עם כל הסכנה שזה מילת גנאי, ואני מאוד אוהב את הארץ, אני עם התרבות שלי עדיין נטע זר. אני נולדתי זאב בודד. זה כבר עניין של אישיות. אני גם די ביישן, די מתבודד, עד שאני מכיר את סביבתי, כבר הסביבה השתנתה ונעלמה. אנחנו עכשיו שייכים לקבוצה הזאת שכבר, הם כבר לא רלוונטיים בעיני אלה שקובעים עכשיו. אנחנו כבר כאילו מחוץ לעסק הזה, וזה קורה בעצם לכל אנשים, לכל בן אדם שהוא מגיע לגיל מסוים, לכל אמן. אני חושב שבכל תחומי האמנות. הצעירים דוחקים את המבוגרים יותר. בספר הג'ונגל, הקלע, שהוא היה זאב. כן. הוא עבר את אותו תהליך. כן, כן. גם אותו. כן, אני לא אומר את זה כתלונה, אני אומר את זה כעובדה. הוא מרגיש דחוי כמו שאני מרגיש דחוי. כמו ששמעתי ביטויים של כאלה שחושבים כך, שזה כבר עובש, שזה כבר מיושן, זה כבר פסה. זה שמבטלים את העבר, זה נראה לי אקט אנטי-תרבותי בעליל. כי לפי דעתי, התרבות צריכה לחייב את העבר. היא בעצם, כמו שאיינשטיין אמר, כן? שהוא עומד על כתפיים של קודמיו, וקודמיו עמדו על כתפיים של קודמיהם.